שלום לכולם, אנחנו נעשה את הוידאו הזה היום בעברית. אני רוצה היום לעבור על כל הסטאפ שצריך לעשות, גם של הרספברי פאי 3, גם של הביגלבון בלק, על מנת לחבר אותו ב-SPI, את שניהם ביחד, כל אחד נפרד כמובן, ל-K64. בעצם מה הם השלבים, איך מקנפגים את הכל. קצת לפני שאנחנו כותבים טיפה קוד, השיעור הזה לא יהיה על רמת הדרייבר ורמת האפליקציה שאנחנו נכין, אלא כל המערכת שצריך להכין וצריך לקנפג את הלינוקס ואת ה-K64 ולחבר ביניהם, ככה שאפשר להתחיל לשלוח קודות של SPI בין הלינוקס, אם זה הרספברי או הביגלבון, לכיוון ה-K64 וחזרה. אז יש לנו הרבה להספיק, אנחנו נתחיל מהרספברי פאי, אבל שכחתי לציין שאנחנו בעצם עובדים עם הבילד רוט. אנחנו בעצם מקנפג את הבילד רוט לרספברי פאי ולביגלבון, ונקנפג את הכל, גם את הדרייברים, את ה-Device Tree, על מנת שנוכל להתחיל לעבוד. אז נתחיל מהרספברי פאי 3. בשביל לעבוד עם הרספברי פאי 3, אני פשוט לוקח איזשהו build root אחרון ויש לי כאן את כל ה-configs, רספברי פאי 3, dev config, ואז פשוט אני עושה make של הדף קונפיג הזה. עכשיו אני יכול להתחיל לעבור כאן על build root וכל הקונפיגורציה שלו, אבל את זה אפשר לעשות את זה בווידאו נפרד. מי שלא מכיר איך לקנפג את build root, לתת לנו איזה משהו ראשוני, אז בוא נניח שיש לנו כבר image. הדבר היחידי שאנחנו נרצה לעשות, ולא הרבה, בשביל לעבוד עם SPI, זה אולי לשים את ה-SPI tools, אבל לא יותר מזה. אוקיי, אני אעבור ככה בקצרה, זה על הקונפיגורציה. אז אני בדרך כלל משתמש בטול צ'יין שהוא external tool chain, זה הקרנל כמובן שלא נגעתי, זה הלינוקס רפוזיטורי שלנו, אין פה קיוטי, אין פה שום דבר מיוחד, הדבר היחידי שיש לי כאן זה בדרך כלל דרופבר, שזה ה-SSH קליינט, יש לי גם SPI dev, test ו-tools, זהו, זאת אומרת, אין יותר מדי שינויים שצריך לעשות מבחינת הזה. גם הקרנל מוד דרייבר שלנו, אם אני אעשה make linux menu config, אני אסתכל שם, אני אראה שה-SPI דרייבר הוא כבר מוגדר כמודול, אז הכל מוכן לעבודה. אבל רוב העבודה שיש לנו כאן זה ברמה של, אם זה ב-Raspberry Pi או ב-BBB, זה ברמה של הקונפיגורציה של ה-Device Tree. אז נתחיל מהמסמך הראשון. המסמך הראשון שלנו זה המסמך הזה, Raspberry Pi 3 SPI. אז יש כאן פירוט מלא, ותקציר הפירוט בשביל הוידאו הוא כזה, שאנחנו צריכים להוסיף DTPRAM SPI, DTPRAM שווה SPI שווה ON, ל-rpi-firmware-config.txt, שזה נמצא ב-output images rpi-firmware-config.txt. אני צריך להוסיף כאן את ה-dt-param SPI שווה on. זה בעצם מפעיל את ה-device 3 ב-Raspberry Pi 3, שורה די קרה ונוחה, להבזיל מה-BeagleBone שנראה את זה אחר כך. מה שחשוב זה לחבר ולדעת מה אני מחבר. אני צריך לחבר את ה-MOSI, MISO, CLOCK ו-GROUND, ואנחנו עובדים עם SPI 0 ברספברי פאי 3, אלו החיבורים, זה המפה של ההדר, אנחנו רואים אותו כאן,
ו-19, 21, 23, ויש לנו את הצ'יפ סלק שנמצא פה ב-24. עכשיו, יש לנו עוד פעולה אחת לעשות, זה אנחנו צריכים לעשות, לטעון את הדרייבר, והדרייבר יהיה SPI BCM 2835. זה הדרייבר שלנו. עכשיו, ברגע שהדרייבר הזה יטען והוא יזהה ש-DT פרם SPI שווה on, אז יהיה לנו device. עכשיו כאן אנחנו גם רואים שבאמת לקחתי מהלינוקס מניו קונפיג ואנחנו רואים ש-BCM2835 SPI ו-User Mode SPI כבר מוגדרים כ-M, כמודולים, אז לא צריך לעשות יותר מדי. וזהו, והדרייבר שלנו נמצא ב-Lib Module 491, Kernel Drivers SPI, זה הדרייבר ואנחנו צריכים לעשות לו Mod Probe, וצריך לעשות Mod Probe ל-SPI Dev ול-SPI BCM2835, ב-Raspberry Pi 3. אוקיי, לעשות מוד פרופ לשניהם, DT פרם שווה שווה on, וברגע שאנחנו עושים את הדבר הזה, אז אנחנו נוכל לגשת לטארגט שלנו, ובטארגט שלנו יהיה לנו כבר את ה... זה לגבי הרספברי פאי 3. עכשיו, אם אנחנו רוצים לעבוד עם הביגלבון, לחבר אותו ל-64 זה יהיו אותם חיבורים, אבל בביגלבון אני צריך לעשות שינויים ב-Device Tree, הוא קצת שונה מהרספברי פאי. שם יש לי את הנושא של ה... של ממש לגעת ב-Device Tree. והדרך שאנחנו עושים את זה, בואו נראה את זה in action. DTS AM 335 on common DTSI. אוקיי, זה הקובץ הראשון שנצטרך לערוך אותו. ופה הוספתי את SPI 0 ו-SPI 1. אז זה בעצם הפרגמנט של האוברליי. זאת אומרת, אם אני אבוא לכאן, ואני אחפש בעצם, יש פה גם אתר אינטרנט, שהנה, כאן. זה קטע מ-Overlay שהורדתי של ה-Cape Manager. עכשיו, אנחנו, אין לנו Cape Manager בבילדרות, אנחנו פשוט לוקחים את, את החלק הזה שהוא נכנס לתוך ה-PinMux. אנחנו פה באזור של ה-AM33X PinMux. זה ה-PinMuxing שלנו, ואנחנו מוסיפים כאן, SPI 0, הוא יכול להיות מוגדר אגב כ-D0 in ו-D1 out והפוך, ו-SPI 0. אחרי שהגדרתי את שניהם כאן, את השני פינמוקסים כאן, אני צריך לעבוד עם קובץ שנקרא בונבלק DTS, ואז אני מוסיף כאן את הצד השני של הפרגמנט של האוברלי שלנו, ובעצם אני רואה שיש לי פה את SPI 0 שהוא עובד עם SPI 0 pins S0 וזה עובד עם SPI 1 pin S0, ואז בעצם שני השינויים האלו זה הגדרה של הפין מוקס ל-Device Driver. ובזה סיימנו. מה שצריך לעשות זה למחוק את output build linux.stamp configure ולמחוק אותו, וגם את rm-out-build-linux.stamp-build וגם למחוק אותו לפני שעושים make, וגם למחוק את am-335 bon black.dt
DTB, לא למחוק את ה-DTS, כי זה ה-source code שלו, את ה-DTB, את ה-Device Tree Block. מהי שאני מוחק אותם, עושה make, אני אראה שבעצם ה-build root יצר לי image חדש, ו-DTB חדש, ואז אני יכול את ה-image שנמצא כאן, את ה-SD card image, ליצור אותו באמצעות תוכנה שנקראת Itcher, ואני יכול ליצור אותו ל-SD card, ולהעביר אותו ל-BeagleBone. עכשיו, ברגע שעשיתי את זה, נשאר לי, לפני החיבורים, נשאר לי לטעון את ה-ModProp, לעשות ModProp ל-SPI Dev, אוקיי? ל-SPI Dev אני עושה ModProp, לא צריך יותר מזה, וברגע שעשיתי ModProp והגדרתי את ה-Device Tree, אז בעצם יוגדר לי Device בטארגט, שהוא SPI Device 1.0 או 2.0, מה שהגדרתי. עכשיו, פה במסמכים האלו יש גם איך לחבר, שזה חשוב בסופו של דבר. שזה מביא אותנו ל-K64, איך אנחנו שם מגדירים את הכל. יש פה תהליך די גדול של עבודה. עכשיו, כאן זה מסמך של כל התהליך, איך לעבוד עם ה-K64, איך לעשות פרויקט חדש, איך צריך להוריד את ה-Embed Driver, איך מקמפלים, איך מנסים, איך מעתיקים, הכל נמצא כאן, מסמך מאוד מפורט, שלב אחרי שלב, צריך לעבוד עם בינארי, עם רוב בינארי, שעובדים עם האמבד, ואז אפשר לעשות דרג אנד דרופ, קופי פייסט, מה שרוצים. אז זה המסמך הזה. מסמך נוסף, זה המסמך של ה-K64, איך לקנפג אותו. עכשיו, אני לקחתי את הדוגמה של ה-DSPI של ה-K64, ובדוגמה הזאת, בגלל שב-K64 בעצם בלי להלחים רק SPI0 יוצא החוצה ב-J2, בהדר של J2, אז בעצם זרקתי את המאסטר, השארתי סלב ושיניתי אותו לעבוד עם J2. אז אנחנו בסופו של דבר רוצים לעבוד, אם אנחנו רוצים לעבוד עם SPI2, הוא נמצא ב-J6. אבל SPI0 נמצא ב-J2, ואלו ההגדרות שלו בסופו של דבר. זה ההגדרות של הפינים, זה מתוך הדאטה שיט. זהו, יש פה הרבה עבודה שצריך לדעת, גם לקנפג את ה-SPI וגם לקנפג את הכל, כדי שהם ידברו אחד עם השני. ננסה לעשות את זה בקצרה. מה עוד אפשר לדעת? אוקיי. איך לקמפל את הקוד שלנו? אז אנחנו בעצם משתמשים בקומפיילר של הבילדות. אז הדרך הכי פשוטה, ואגב אפשר להשתמש בקומפיילר של או של בילדות או של רסברי, זה יצא בסופו של דבר אותו קומפיילר, כי זה אותו ARM פלוס מינוס. אז אנחנו משתמשים בקומפיילר, אז מה שאני עושה בדרך כלל, אני פשוט עושה איזה source activate ששם את הקומפיילר בפאת' שהוא נמצא ב-output host user bin, פה נמצא הקומפיילר שלנו, אני עושה make file ואומר לו שה-CC זה הקומפיילר הזה, זה אותו HF קומפיילר, אוקיי, hard float קומפיילר של ה-C++, של ה-C, GCC, יוצר make file, אוקיי, ומקמפל את הקוד. עכשיו, מה בעצם אני רוצה לעשות? אני רוצה לשלוח פאקט, read or write, מהלינוקס, master, ל-K64 slave. אז יש לי שתי אפשרויות. אם אני רוצה לעבוד ב-half duplex, אני אשתמש ב-write ו-read. אם אני רוצה להשתמש ב-full duplex, אני צריך להשתמש ב-IOCTL calls.
כרגע זה לא חשוב לנו, העיקר שדאטה תגיע מצד אחד לצד שני, לראות שכיפגנו בכל עובד, כמובן שמעל הדרייבר הבסיסי צריך לשרת לכתוב אפליקציה ולדאוג לתקשורת, אבל זה לא בסקופ של הפרויקט הנ"ל, של השיעור הזה. אז מה שעשיתי זה פשוט לקחתי את התוכנית של ה-SPI Dev, או כל תוכנית של ה-SPI, אם אתה צריך לפתוח את ה-Device הנכון, שזה /dev/SPI 1 או 0 או 0.1, תלוי מה נוצר, השמות הם, יש, לא יודע, שירותיים בדרך כלל מהדרייבר. ואז כשאני כותב דאטה, אני פשוט מדפיס את זה ב-K64 ואני רואה שהדאטה הגיע. אני חושב שאם תעברו על כל המסמכים האלו, אז זה יעזור לכם, וגם K64 וגם ביגלבון, זה יעזור לכם לעבוד. אז אם אני רוצה לסכם, איך בעצם עושים פרויקט מהלינוקס לכיוון ה-K64, אז אם אנחנו מתחילים ל-K64, אנחנו צריכים Kinetis Design Studio, להוריד מה-MCU Expresso, להוריד את ה-SDK, היום יש כבר 2.2, ולפתוח את הדוגמה של ה-DSPI, להוריד משם את כל הקוד של המאסטר, להשאיר סלייב, לקנפג אותו ל-SPI 0 או 1, אבל אם אני רוצה להשתמש בהדרים, אז אני אשתמש ב-SPI 0, כדי שממש לחבר עם חוטים במקום להלחים. ובעיקרון, מה שאני עושה בדרך כלל, אני ממש כותב באינטראפט של המאסטר, כותב printf, הגיע לי בית, וככה אני יודע שאני מתחיל לעבוד, כי איך שאני רוצה לעבוד, אני הייתי מעדיף לקבל את כל הבתים בתוך האינטראפט, להכניס אותם לתוך איזה פיפו, ואז לפרסס אותם שם, ובצורה מאוד טובה, פשוט להוריד את כל הקוד הנלווה לדרייבר, אני לא צריך את מה שהם מתאים. אז זה ב-K64. בלינוקס, יש לנו את ה-Raspberry Pi, שזה מאוד מאוד פשוט, בקונפיג, אנחנו שמים dtparam.spi שווה on, עושים mod probe ל-SPI dev ו-BCM2835, וברגע שעשיתי זה, אם אני מחבר נכון את החיבורים מוסי למוסי, מיסו למיסו, קלוק לקלוק, GND, אני אוכל להעביר. יש עוד משהו אחד קטן ששכחתי להגיד, זה ברגע שרוצים לעבוד, יש קונפיגורציה לדרייבר, והקונפיגורציה זה המוד הזה. ובשני המודים, המוד צריך להיות 0, לא 3, שזה לא סיפול ולא פייס פולאריטי ולא קלוק פולאריטי, פשוט מוד שווה 0, ואז במקרה הזה זה יעבוד, ולכן אנחנו משתמשים ב-ICTL כדי שזה יעבוד, זה חשוב. מעבר לזה, הדוגמאות יעבדו, אז מאוד מאוד חשוב לעשות את הקוד הזה. בלינוקס אמרנו דארס ופאי, ובבי-בי-בי, שוב פעם, ב-BBB אנחנו צריכים לקנפג את ה-Device Tree, להוסיף בפין מוקסים את ה-Device Tree, ולעשות mod prob ל-SPI Dev, ואז יש לנו כבר את ה-Device. בלינוקס זה במקופג, לא צריך לגעת. פה יש לנו את ה-SPI Port, יש פה את כל החיבורים. יש פה גם את הקוד שאנחנו רוצים, את הקומפיילר, אמרנו עכשיו שאני יש באותה סביבה. בסך הכל זה מאוד נוח שעובדים בבילדרוט, כי אני יכול להשתמש כבר בקומפיילר לנייר שהוא הוריד לי, ואז הסביבה כבר קיימת, אני לא צריך ללכת להוריד עם NG Cross Tool NG, להוריד קומפיילרים או Cross Tool, וזה הכל מגיע לי מהבילדרוט, הכל טוב, הכל נחמד. זהו. אם נעשה את כל הדברים נכון, אז אנחנו נתניע את הפרויקט של לקחת לינוקס ולחבר אותו כ-SPI ל-K64 או לכל רכיב אחר, אבל פה לא נגמר, כי ברגע שעברתי אני צריך להתחיל לעשות את הפרוטוקול ואת הדרייבר מעל זה, כל אחד יכול לעשות את זה בדרך שלו, יש הרבה דרכים לכתוב יכול לעשות משהו מסובך, מאוד פשוט, כל אחד יבחר את מה שהוא נוח, מה שנוח לו. זהו, אז עד כאן
ביגלבון ורספרי פאי ל-K64. כל הקוד הזה וכל המסמכים נמצאים בגיטהאב שלי תחת My Documents, כאן די הרבה, אפשר למצוא אותם ל-BBB, למצוא אותם כאן, כל ההתחלה של ה-K64 אפשר למצוא את זה כאן, ועוד הרבה הרבה מסמכים, זה הרפסיבר 3 SPI וכדומה, הכל נמצא כאן, תעברו עליהם אחד אחד, לאט לאט, יש גם וידאוים באנגלית, על איך מתחילים עם בילד רוט, איך מקלפגים את כל הרספברי פאי, יש הרבה ואני מתחיל לאסוף עוד ועוד כל מה שקשור לבילד רוט. תודה רבה לכם ולהתראות.